טעות שלי, חבר. לא התכוונתי לפגוע בישבן הצפרדעי שלך. האופניים שלי כבר לא בקושי. כן, האופניים האלה היו פשוט מושלמים. $300! כמה שנים של דמי כיס זה? אין מצב שנצליח לקנות אותם. לא מצטער על זה, לאנה. אני ממש מזיע כשאני רוכב, ולפעמים הידיים שלי מחליקות מהבלמים. הכל טוב, פלין. אני ומפתחי נתקן את זה. וסיימנו. וואו, זה היה מדהים! הנה, אני אשלם לך מדמי הכיס שלי. טוב, נתראה מחר בבית הספר. הופס, אני יודעת איך נקנה את האופניים האלה. בטח יש אנשים שצריכים שיתקנו להם כלי רכב. נוכל לעשות תיקונים ולהרוויח כסף. אני יודעת איפה נוכל להתמקם. המוסך שלנו, זה מושלם, אה, הופס? נכון, נכון. אנחנו חולקים אותו עם שאר המשפחה, אבל נגרום לזה להצליח. יש דברים שאתה יודע, ידידי הצפרדע? וואו, דלת ענקית, כתם ישן של שמן, צמיגים רזרבים. רגע, לפליפ יש מוסך? תלוי מי שואל. את לא עובדת בשביל הכנופיה התת-קרקעית של ביל הגדול, נכון? אני לא יודעת מה זה אומר. אני רק מחפשת מוסך שאני אוכל לעבוד בו. זה היה פעם מוסך, אבל הוא לא פנוי כי הוא דירת הרווקים של נאצ'ו. תודה בכל מקרה, פליפ. כנראה שנצטרך למצוא מקום אחר שבו נרוויח כסף בשביל האופניים. כסף לאופניים, אה? רגע, שנייה אחת. המוסך שלך, רעש, תנאי אחד. את צריכה לתת לפליפרוני חלק מהרווחים. אני אלמד אותה 50 טקטיקות פיליפיניות לשיפור העסק הזה. סגור? סגור, שותף.